שעם ישראל משולים לכוכבים. אז ישראל נמשלו לכוכבים המתנוצצים בשמי הרקיע. מה התפקיד של כוכבים? אשר לאורם לא ייתה גם ההולך בחשכת הלילה. הכוכבים, אחד התפקיד שלהם, זה לא להאיר את הלילה, אבל אתה יכול את המצפן, לדעת לאיזה כיוון ללכת. הכוכבים יוזרים לך, גם אם אתה בחושך, גם אם אתה עדיין יש לך אפשרות לגלות ללכת נכון. למה? כי כל אחד מישראל, גם בן איש, בן אישה, יש בו די כוח מוסרי ורוחני להשביע ולהעמיד את, להעמיד גם את מכיריו ומידיו בקרב תוך עצמו. זה לא רק שהוא יכול לעבוד על עצמו, להדריך את עצמו. ודאי שקשות עצמך ואחרי זה קשות אחרים. לא להגיד לשני מה לעשות ואנחנו עצמנו, אלא קודם צריך להיות לעבוד על עצמך. אבל הכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לך, זה היות שאנחנו ישראל, ערובים זה בזה, מעורבים זה בזה. אז יש לנו את הכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, שנוכל להשפיע על השני. זה רבי לא כותב את זה, אבל בכל אופן לא כותב את זה פה. אבל כשדיברנו הרבה פעמים, שכדי להשפיע על מישהו אחר, זה צריך להיות דברים היוצאים מהלב, נכנסים ללב ועושים את פעולתם. זה לא רק מספיק להגיד לשני. לפעמים אנחנו אומרים לשני, ולעצמנו אנחנו לא אומרים את זה. צריך להגיד לשני ולהרגיש את זה, ולהגיד, אני רוצה, באמת אכפת לי שיש פה דבר שהוא לא הכי הטוב. אני רוצה להשפיע על השני. אז דברים יוצאים מהלב, נכנסים ללב ופועלים את פעולתם. בספר המצוות, עומדים היום את המצווה קוף חף ה. זה המצווה, אנחנו עדיין בקורבן פסח, אז בקורבן פסח, יש למצווה שאסור לאכול אותו, הוא צריך לאכול צלי, הוא אסור לאכול אותו מבושל. שיזרנו לאכול קורבן פסח מבושל, עונה, חצי בישול, אלא צלי בלבד. והרמב״ם פה מסביר שזה לפי הכללים שהוא נתן איך לקבור את המצוות, זה סופרים זה כמצווה. וגם את המצווה קוף חף ג' שכשאוכלים קורבן פסח, אז זה צריך להיות קבוצה. אנחנו כבר דברנו על זה שקורבן פסח היה צריך להיות לא בן אדם אחד יכול לאכול קורבן פסח. צריך להיות קבוצה שאוכלת ביחד. וממקום שאוכלים את הקורבן, אסור לקחת עכשיו הבית, to take out, home. זאת אומרת, אתה אוכל במקום מסוים, אתה לא, לא חייב לאכול בבית המקדש, אתה לא אוכל בבית המקדש, אוכל בבית שלך, אבל בבית שאתה קבעת שזה המקום של הסדר, ליל הסדר, אי אפשר לקחת אחרי זה הביתה, לאכול בבית. אז אי אפשר לתת לאוכלים? בזמן שהיה קורבן פסח, לא, אנחנו מדברים על קורבן פסח. כמו שכתוב בתורה, לא תוציא מן הבית, מן הבשר החוצה. עם עוד כמה פרטים, אחרי זה לומדים גם את המצווה קוף חף חת. שקורבן פסח לא כל אחד יכול לאכול. אחד האנשים שאסור לאכול, כל בן נחר לא יאכל. מי זה בן נחר? זה אדם שהוא כופר בתורה, שנשתמד מה שנקרא. הגמרא אומרת בקבלה מקובל בשם, גם אריזל, גם האונקלוס מתרגם את זה ככה, כל בן נחר זה יהודי משומד שמתחיל לעבוד עבודה זרה. המצווה הקוף חף וב, שאסור לכל בן לך, גם כן לגר, גר תושב. מה זה גר תושב? יש גר, אנחנו מכירים מושג גר, יש חד שיתגייר. אבל יש מושג בתורה שנקרא גר תושב. זה גוי שקיבל עצמו שבע מצוות בני נוח. לא סתם גוי רגיל, זה גוי שקיבל עצמו, כי לקיים את זה,
יושב המצד מנוח, אז גם לו אסור לתת לו לאכול מקורבן פסח. ואת המצווה עקוף חב גזיין, אז ההזרה שהקדוש ברוך הוא יזהיר אותנו שכל הרל לא יאכל בו. וגם את המצווה עקוף חב א', שאסור, כשאוכלים את קורבן פסח, אסור לשבור שם את כל עצם מעצמות של קורבן פסח, עצם לא תשברו בו. וגם את המצווה עקוף חב ב', שלא רק בפסח ראשון אסור לשבור את העצמות, אלא גם בפסח שני, שדברנו עליו, יש לנו כל מצווה שקורבן פסח ראשון וקורבן של פסח שני, גם כן כתוב שם עצם לא תשברו בו. זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה, אנחנו הסברנו אתמול, שלפיכך אנחנו חייבים להודות, אז יש שבע לשונות, לשבח, להודות, דיברנו על זה אתמול. אחרי זה אנחנו אומרים, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו. מה זה אשרינו, מה טוב חלקנו? אנחנו מאושרים בזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תפקיד ספציפי, החלק שלי בת. באתי לעולם הזה, כל אדם בא לעולם לעשות תפקיד מיוחד, נוסף לכוון שאני חייב לקיים לתמות בכלל, אבל יש איזה, מה שנקרא בסלנג התעמודי, זה נקרא מצווה שבו האדם היה זהיר תפי. כל אחד יש לו איזה מצווה מסוימת, שהוא עושה אותה שונה מכל שאר המצוות, הוא שם הוא שם את הדגש, שם הוא מזהיר את המצווה, מהיר אותה, יותר ממצוות אחרות. זה החלקנו. מה זה נעים גורלנו? מה זה גורל? גורל זה בעצם שלא קשור בך. חלק אתה בחרת. גורל זה דבר שהקדוש ברוך הוא קבע לך שזה מה שאתה עושה. הקדוש ברוך הוא מביא אותך למקומות מסוימים, אומר לך, זה התפקיד שלך, שבאתך, הבאתי אותך לכאן, לגורל הזו, לנקודה השנייה, מהשם מצד יגבר. אז זה הגורלנו, זה הגורל שהקדוש ברוך הוא מסדר לנו את העניינים איפה להיות. מה אמרת כבוד הרב, יושבים מצדי? מהשם מצדי גבר. מהשם? הקדוש ברוך הוא זה שמכוון את האדם. דיברנו לפני שבוע בערך, שהבדל אצל צדיקים, הם יודעים לבד מה התפקיד שלהם בעולם. בן אדם רגיל, לא כל אחד יודע מה התפקיד שלו, אז הקדוש ברוך הוא עושה לו שישג, פתאום ייכנס לו ג'וק לנסוע לשם, או יש לביזנס. אבל הוא צריך לדעת שזה לתפקיד בשביל הקדוש ברוך הוא, זה הגורל, הקדוש ברוך הוא נותן לו. ומה יפה, יפה ירושתנו, ירושה, ירושה זה דבר שבעצם לא תולי בך. חלק או גורל, זה בכל אופן אתה צריך לקנות את הכרטיס, אתה צריך לעשות משהו. אבל ירושה זה הקדוש ברוך הוא מחליט. שהבן אדם ה-X הזה לא עלינו ייפטר מהעולם ויכתוב שבירושה שלו מיליון דולר. אז ירושה זה בעצם דבר שלא תלוי באחד, זה לא בשני. אז אנחנו מבינים ש... אבל מה זה אצלנו הירושה? אז אנחנו יודעים שתורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. התורה יש בה חלק שהיא נקראת ירושה, שזה לא תלוי בך, הקדוש, ברגע שאתה יהודי, אז ניתנה לך תורה, בירושה. הקדוש, משה רבינו הוריש לכל אחד מישראל, שיש לו חלק בתורה, הוא לא בגלל שהוא דתי או לא דתי, יש אחרי זה גם דרכים שהוא קונה את התורה, יש קניין תורה, שבנם יושב ומתאמץ, הוא קונה, ואדם שמתאמץ הוא קונה משהו, אחרי זה יש מתנה, התורה היא גם כן מתנה, שזה שלושה חלקים, אז זה אנחנו מדברים פה בתפילה פה, שבן אדם לפני שהוא מתפלל, שידע מה התפקידים שלו, וירגיש, והוא אומר, להודות לקדוש ברוך הוא, להגיד, אני מרגיש שאני שמח, שנפל בחלקי לזכות מאלה שיושבים ולומדים, עושים את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו יכולים לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה.
אז שננצל את זה, שנהיה באמת אשרינו, שנגיד שאנחנו שמחים, מאושרים, בזה שזכינו לקיים תורה ומצוות. אמן. שיהיה לנו שבת שלום, בשורות טובות, כל טוב. אמן.